בצורה מאוד מאוד משמעותית. בשנה השנייה להקמת החוג, החוג יכפיל את עצמו בפרט מספר הסטודנטים. מ-10 קיבלנו בשנה השנייה 23, וזה היה באמת זריקת מרץ מאוד חשובה. אנשים הגיעו, כן. אנשים לא נמנעו מלהגיע, לא, הפוך. כן, אני זוכרת אנחנו, אותם באים להיבחן, ואנחנו יושבים בזמן הפנוי שלנו, כי זה לא היה חלק מהתוכנית ובטח לא שעות העבודה, ואנחנו בוחנים איש במשותף, עובדים בצוות, וכך בעצם הולך וגדל מספר הסטודנטים שלומד בחוג לאומנויות העיצוב, וכך חוזר חלילה בשנים הבאות. נכון? אני בהחלט רוצה לציין את ההשקעה הזו, כן, של הצוות. אנשים עבדו פה בלי תגמול נאות. אנשים עבדו בלי תגמול, אבל משום שהם ראו את עצמם בונים, והם ראו את עצמם בונים כי את אפשרת להם את הבנייה הזו. נדמה לי שבמכללה לאור הטכנולוגיה ובפרט בחוג לאומנויות העיצוב ניצבים סטודנטים שהם ייחודים למקום. אולי את רוצה לומר על משהו? האמת היא שעד היום אני לא בדיוק יודעת מה מאפיין את הסטודנטים שמגיעים לפה. בטוח שהם לא מגיעים לכאן בגלל שזה מקום מוכר, כמו מוסדות להכשרת מעצבים אחרים שקיימים בארץ, וקיימים בארץ הרבה מוסדות כאלה. הם מגיעים לפה בגלל שהם שמעו על המקום מחברים שלהם, מחברים של חברים, הם באים לפה, לימים פתוחים, הם פוגשים את הצוות. המפגש עם הצוות בימים הפתוחים הוא כבר חלק מאוד מאוד חשוב. אני רואה שהם חשים שיש פה משהו מיוחד, שהם לא ראו במקומות אחרים. קודם כל, משהו באמת על האווירה המאוד אינטימית של המכללה בהיותה קטנה, וגם בחוג. אינטראקציות בין מרצים לסטודנטים פה היא מערכת יחסים מאוד מפרה. יש יחסים שהם בגובה העיניים. יחד עם זה, צריך לומר שזה לא מובן מאליו מבחינתם שהם באים ללמוד עיצוב. הם לא יודעים בדיוק מה זה עיצוב, מה כוח של העיצוב בתרבות, הם לא יודעים מה תפקיד המעצב. הם לא יודעים הרבה דברים, אבל הם בעלי רצון אז ללמוד. אני חושבת שהם הקריבו כדי לבוא ללמוד. את מדברת על שני היבטים. האחד, העובדה שהם רוצים ליצור, אם אני לא טועה. הם באים, הם לא יודעים מהו עיצוב, אבל הם יודעים שהם רוצים ליצור אובייקטים בתחומים שונים. אם נאמר כלי רכב עד לבגדים ואובייקטים וגרפיקה ומדיה, הם יודעים. זה הם יודעים, הם לא יודעים עוד איך. אבל הם יודעים. אני חושבת שאת מדברת על פן שני שהוא מאוד מעניין מבחינתי, על כל פנים, הוא החתך הסוציו-כלכלי, החברתי-כלכלי של הקהל הזה, קהל הסטודנטים. מאיפה הם באים לרוב? מגוון מאוד גדול של אנשים. אנחנו מדברים על חתכים סוציו-אקונומיים, אני לא יודעת באמת להגדיר את זה, אבל אנשים שלא בעלי אמצעים גבוהים, הם עובדים מאוד קשה על מנת לממש את הלימודים שלהם. לממן אותם. כן. הם באים מערים שונות? כן. או הם כולם מתל אביב? הם באים מערים שונות, הם באים מקיבוצים. הם באים מקיבוצים שונים בארץ. כן. הם באים מהפריפריה של המרכז. ראשון לציון, רחובות, חלק. וקיבוצים, את זוכרת את שמות הקיבוצים? כן, כפר סולד, מהצפון הרחוק, מקיבוץ דורות. מהדרום, בית צבי, כל מיני מקומות שהם מרוחקים בהחלט. ועל מנת לבוא ללמוד הם צריכים לזכור פה חדר, דירה ולעבוד. הם לא חוסכים לא מזמנם, לא. ולא מכוחם, כן. ולא מהעוצמות האישיות שלהם, ואני רואה, כן. את זה. וזה מאוד קשה. והתוכנית היא מאוד מאוד עמוסה, כן? זה עובר כלייט מוטיף, כן? הקושי הזה. בקרב הסטודנטים, התוכנית היא מאוד עמוסה, היא
לא תמיד מובנת במבט אחד ולא במבט שני, כן? והם צריכים למקד את ההשקעה שלהם בהרבה מאוד תחומים שונים. אבל אני רוצה לציין בהקשר הזה שלא מעט סטודנטים זכו בפרסים, ולא מעט עבודות מסטודנטים שהוגשו בשנה ד' פורסמו בעיתונות. כלומר, יש להניח שההשקעה והעבודה הרבה הזו כדאית, נאמר את זה כך, או זוכה אחר כך להכרות שהן חשובות. נאמר גם שישנם סטודנטים שממשיכים את לימודיהם בחול, שבאחרונה ישנו סטודנט שנרשם והתקבל גולדסמית' קולג' בלונדון. אז את יודעת, אנחנו יודעים עד כמה החיים הסטודנטיאליים יכולים להיות מרחבים.